יואל אבי, תתבייש לך. לתקוף יהודים תושבי רמלה שהגיעו לכאן, שפל. אתה יודע למה אותם יהודים הגיעו לכאן? הם הגיעו לכאן אחרי שאתה הבאת את המשת"פים לעיר. אחרי שאתה הזנחת במשך עשרות שנים את שכונות העיר, את שכונת אגש, את הולנד הקטנה, את מרכז העיר. אותם יהודים נאלצו להגיע לכאן כדי לעזור בשיקום של רמלה, מההריסות שלך. איפה אתה היית בפרעות האחרונות? סגרת בבית? אותם יהודים נתנו עזרה וסיוע לכל תושבי השכונה. מפעלי חסד, מפעלי רווחה, מפעלי יהדות, מפעלי תורה, שאולי רחוקים ממך ומאוד קרובים לתושבי רמלה. להתנצל בפני המגזר הערבי על אמירות לפני 20 שנה ובמקביל לתקוף יהודים, הביאו נורמות של אלימות מיהודה ושומרון. מה, עד כדי כך המצב שלך קשה? את רב סרן בני הריים אתה מכיר? לוחם שריון שקיפח את חייו כדי להציל את החיילים שלו. את רב סרן רועי קליין אתה מכיר? שגם הוא קפץ על רימון כדי להציל את כל המחלקה שלו. אחד בא מקרני שומרון, השני בא מעלי. אותם מקומות אתה השמצת ואמרת שמביאים נורמות של אלימות, עפר לפיך. חצוף מחוצף. יואל אבי, אתה ויתרת עלינו, אתה ויתרת על השכונות, אתה ויתרת לתעבורה, אתה ויתרת על החינוך, אתה ויתרת על הביטחון. אני כאן כדי להילחם על רמלה, ולעזור לה, להשתקם מההריסות שאתה השארת במשך עשרות שנים. זאת רק יריית הפתיחה.